אנשים הורסים מערכות יחסים בחיים שלהם בגלל שהם לא רואים את המחיר המיידי. הם באותו רגע רוצים את תחושת הסיפוק שאני צודק. תארו לכם, אתם נוסעים בכביש מהיר, ועוקף אתכם רכב בפראות, ואתם אומרים לעצמכם, חכה, אני תופס אותו ברמזור הבא, וואו, מה אני עושה לו? עכשיו, אתם מגיעים לרמזור הבא, אתם רואים את אותו נהג, באים, פותחים את הדלת, יושב באוטו ממול, מייק טייסון, המתאגרף. עכשיו בואו נראה אתכם, מגשימים את כל הפנטזיה להיכנס בנהג הזה. אין סיכוי שאתם עושים שום דבר שתכננתם. זה בדיוק כמו עם הבן או בת הזוג. באותו רגע של הכעס, תדמיינו שהבן אדם הופך להיות הדבר הכי חזק בעולם. מה הסיכוי שהייתם מדברים ככה? מה הסיכוי שהייתם פועלים ככה? מה הסיכוי שהייתם מקללים אותו ויורדים לרמה שאתם מתביישים בה אחר כך? השנייה לפני שאתם פותחים את הפה או מגיבים